היי כולם, כאן ויקי מתוכנית כולם יכולים לצייר. היום אני רוצה לתת לכם מספר טיפים בנושא של תחזוקה וניקיון של מסך הטאבלט שלכם. נכון שאנחנו מתחילים לעבוד, כל הזמן יש עליו כל מיני טביעות אצבעות שומניות של הילדים או שלנו, ומלא אבק, אנחנו מתים להיפטר מזה לפני שאנחנו מתחילים לצייר או לעשות משהו אחר. אז אני ממליצה להשתמש בספרי, שהוא מוריד את הטביעות אצבעות ואבק בצורה מאוד יעילה. אני משתמשת בספרי של חברת iClear, פשוט משפריצים ומשתמשים במתלית מיקרופייבר שהיא גם מאותה חברה ומאוד איכותית. היא מורידה את כל הכתמים ואת כל הסיבים והאבק שנשמר על הטאבלט. אם אתם מחוץ לבית, אז אני ממליצה להשתמש בכל מתלית שאתם מקבלים במשקפי שמש שאתם קונים. כל מה שטוב למשקפיים גם טוב למסכים שלכם. פשוט ככה לנגב ולנקות את כל האבק והטביעות האצבעות. אם אתם מציירים או כותבים על פני הטאבלט שלכם, אני ממליצה להשתמש בעט ייעודי שנקרא סטיילוס, והוא יקטין משמעותית את כמות הטביעות האצבעות שתהיה לכם על פני המסך. בדרך כלל יש לעטים האלה טיפ גומי כזה, והוא מאוד נוח. אני משתמשת בעט של חברת וקום מסדרת במבו. יש להם כמה עטים בסדרה, ואתם יכולים לבחור מה שנוח לכם. למי שקצת יותר רציני בנושא של ציור על הטאבלט, אני ממליצה להשקיע על סוג עט כזה. הוא שייך לחברה שנקראת 53, הוא נקרא עיפרון 53, יש לו צורה של עיפרון הגרים והוא מאוד נוח ביד. מה שמיוחד בעט הזה זה שיש לו גם טיפ גומי, אבל הוא רגיש מאוד ללחץ שאני מפעילה על המסך, ואז אני יכולה לקבל קו מאוד נשלט על ידי. זאת אומרת, אם אני מפעילה קצת לחץ אז זה קו דק, אם אני מפעילה יותר לחץ אז קו יותר רווה, ואם אני רוצה למחוק אני פשוט הופכת את העיפרון ומוחקת מה שבא לי, ואז עוד פעם חוזרת לצייר כמו עיפרון אמיתי. זהו, עד כאן להיום. אם אהבתם את הסרטון ואתם רוצים לקבל ממני מתנה, סדרת סרטונים על איך להפוך את האייפד שלכם למחברת ציור וצביעה ממש בקלות בכמה דקות, אז ירשמו בלינק שאני שמה בפוסט הזה. אז כדי לקבל עדכונים על עוד סרטונים שיוצאים פעם בשבוע, אני ממליצה לכם להירשם לערוץ היוטיוב כולם יכולים לצייר, והעדכונים יגיעו ישירות לתיבת הדואר שלכם. ביי!